שמעתם שנתניהו נתן לבן גביר התחייבות להקים את משמרות המהפכה בגרסה הישראלית, או כמו שהוא קורא להם, המשמר הלאומי. הכל אצלו כזה לאומי, הוא כזה גבר, הבן גביר הזה על מלא. בגדול, הקונספט די פשוט. בן גביר לקח רעיון של עומר בר לב ובנט מהממשלה הקודמת, ורוצה להפוך אותו מרעיון שנועד לחזק את משטרת ישראל ואת מג"ב, לרעיון שיחזק אותו ואת הקואליציה וייתן להם סוג של צבא פרטי. בלי בקרה, בלי פיקוח, בלי סטנדרטיזציה, בלי איזונים ובלמים. פשוט צבא פרטי. הסיפור הזה עלה כבר בהסכמים הקואליציוניים בין עוצמה יהודית של בן גביר לבין הליכוד. ביבי מסמס את זה, אבל אתמול, כשבן גביר לחץ אותו ואיים לפרק את הממשלה בגלל שדוחים את היישום של הרפורמה המשפטית, אז ביבי חתם לו על התחייבות שזה יקודם כבר בישיבת הממשלה הקרובה, ביום ראשון. יש בעיה של דחיית סיפוקים מהממשלה הזו, אבל זה אולי נושא לסרטון אחר. אז במה מדובר? מה זה אותו משמר לאומי? מדובר בעוד גוף ביטחוני חדש, שצפוי להכיל אלפי מתנדבים חמושים, ועוד כוחות מילואים שיוקצו כנראה מהצבא ומהמשטרה. הגוף הזה אמור לסייע במקרים של מצבי חירום אזרחיים, בעיקר בשטחי ישראל. על פניו, קטטה, עוד כוח ביטחוני זה דבר טוב, כולנו רוצים יותר ביטחון, יותר הגנה, יותר משילות, אבל זהו, שזה לא באמת נועד להגן עלינו האזרחים. זה נראה שבן גביר פשוט מקים מיליציה צבאית פרטית לו ולקואליציה, ממש משמרות המהפכה של בן גביר. וזה נראה רע מאוד. למה? אתן לכם 4 סיבות, ואתן לכם עוד כמה שאלות שכל אדם בר דעת צריך לשאול את עצמו, לא משנה בכלל מה התפיסות שלו, ימני, שמאלני, מזרחי, חילוני, דתי, לא רלוונטי בכלל, אשכנזי. סיבה ראשונה, מדובר בפגיעה באחדות הפיקוד. בכל אירוע ביטחוני בשטח ישראל או באיו"ש יש היום מפקד אחד, וזה תמיד גורם מקצועי, או מפקד צבאי, או מפקד משטרתי, וכולם תחתיו. עכשיו לא, עכשיו פתאום יהיה לנו גם פוליטיקאי. סיבה שנייה, ההגדרה של מי יכול להכריז על מצב חירום, מי יכול לקבוע את הסטנדרט של המתנדבים למשמר הלאומי הזה, מה הרקע שלהם, וכל מיני הגדרות שהן קריטיות בתוך הצעת החוק, הן מאוד מאוד בעייתיות כרגע. מזכיר ממש משטרים אפלים, לא ועדת איתור, לא ועדות מומחים, לא נציבות המדינה, לא הכנסת, הכל מסתכם בראש הממשלה והשר וועדת שרים למשילות וביטחון לאומי, שזה דבר מאוד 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 מסוכן. הסיבה השלישית, יש חפיפה חולנית בין הסמכויות של הגוף הזה, כפי שהן מסתמנות כרגע, לבין המשטרה. וזה מעלה שאלה עוד יותר גדולה, אם אנחנו שומעים מה מקורבי בן גביר אומרים לתקשורת בימים האחרונים. הם אומרים, השר רוצה לממש מדיניות, והמפכ"ל לא מקשיב לו. ואז הוא צריך את המשמר הלאומי שהוא יהיה כפוף ישירות אליו. שזה במילים אחרות, המשטרה עושה מה שהחוק מורה לה, והיא לא שפוטה של בן גביר. בן גביר לא אוהב את זה, אז הוא מקים לעצמו משמרות המהפכה. זה הזוי, חבר'ה, read my lips, הזוי. והסיבה הרביעית, לפי הצעת החוק שמונחת כרגע, הכוח הזה לא רק ינהל את עצמו, לא רק אלפי חמושים, אלא השר וראש הממשלה וועדת השרים לביטחון לאומי הזה, יוכלו להקצות לו גם כוחות מהצבא ומהמשטרה, לקחת כוח מהצבא והמשטרה ולהכפיף אותם גם לבן גביר. בעת אירוע חירום, שמי שמגדיר מה זה אירוע חירום, גם כן זה ראש הממשלה. בקיצור, מיליציה בחסות ראש הממשלה, בן גביר והקואליציה. ובלי קשר ל4 הסיבות המסוכנות האלה, ועוד מלא שאני יכול לתת לכם דרך אגב, אי אפשר בלי לטעות. למה בן גביר צריך את זה? מה הוא מתכנן? למה הוא צריך מיליציה צבאית? אני שואל את עצמי את זה מהרגע ששמעתי שזה נכנס להסכמים הקואליציוניים, עוד כשהממשלה רק הוקמה. ואני עכשיו שואל את עצמי את זה אפילו עוד יותר, שאני רואה כמה הוא יתעקש על זה, וכמה זה קריטי מבחינתו. וזה אי אפשר בלי לשאול את השאלות האלה ולהעלות את התהיות האלה, שכל אדם בר דעת צריך לשאול. למה? איך דואגים שהדבר הזה מפוקח? איך דואגים שזה לא יהפוך להיות הדרך של בן גביר לתת נשקים וכוח לאלפי נערי ונערות הגבעות שלו? איך מבקרים את הגוף הזה? מי מפקח עליו? ועוד מלא דברים. והכי חשוב, כל אנשי המקצוע, בכל הרמות, אמרו בצורה ברורה שאם כבר מקימים משמר לאומי, אז הוא חייב לעשות תוך תכנון ארוך טווח, מחשיבה אסטרטגית,
לא פרטאץ', והוא בכל מקרה צריך להיות כפוף או למפכ"ל או לרמטכ"ל, ובשום שלב הוא לא יכול להיות כפוף לפוליטיקאים כאלה ואחרים. זה בכלל לא אכפת לי מהפוליטיקאים, בטח ובטח ובטח לא למישהו שהורשע במעשה טרור כמו בן גביר. אבל את נתניהו הסחיט והעייף זה לא מעניין. הוא רוצה להמשיך לשלוט, הוא רוצה לברוח מהמשפט, והוא ימכור את כולנו בדרך כדי שזה יקרה. הוא יפצל את משרד הביטחון, הוא יפצל את משרד המשפטים, הוא ירסק את מערכת המשפט, הוא לא ימנה שר פנים ושר בריאות כדי לשמור את התפקידים לדרעי, הוא יפרק את הכלכלה, הוא ייתן לבן גביר מיליציות, הוא יעשה הכל חוץ ממה שהוא אמור לעשות, שזה לעבוד בשבילנו האזרחים. אתם לא מריחים? אתם לא מריחים שמשהו כאן מפריח? אתם לא מפחדים שהפסיכים האלה יגיעו גם אליכם בסוף, עם המיליציות שלהם ועם התפיסות המשיחיות שלהם? אתם לא רואים שקיצוניים מטורפים חטפו את הימין השפוי ועושים בו כרצונם? תתעוררו.